מדברת! פגשנו. בוקר טוב לכולם, אני חוזרת אליכם בעוד ולוג חדש, ולוג שנראה לי רציתם הרבה. שאלתם אותי מלא על ימי מגמה שלי, אז אני בתיכון שלי נמצאת ב... מה? אני בגמת... אוי, איפה יחכו. אוקיי, אז אני במגמת קולנוע, כי כל מי שעדיין לא יודע, ובעשירי ליוני, שהיום התאריך ה-18 למאי אני חושבת, אז קיצר עוד פחות מחודש יש לנו הקרנות של הסרטים שהכנו, עבדנו על סרט במשך כל השנה, עבדתי עם עוד שניים מהחברים שלי במגמה, ואנחנו כרגע עורכים אותו, אני העורכת של הסרט, אז כרגע רוב העבודה עליי. אז היום אני אקחה אתכם איתי ליום מגמה, שזה ככה יום מגמה די בסוף שנה, שאנחנו ממש בשלבי עריכות. והאמת היא שלא ציימתי לכם, אבל בבוקר התחלתי ב-10:30, כי אני כבר אחרי מקלחת, אני בסדר טוב, וארגנתי לעצמי הכל, אני אבס עם נעריים. פעמים מכינה אוכל, כי אנחנו נשלם שם, כאילו אני מסיימת נורא מאוחר, אני מסיימת בסביבות 4:30, ואני לא רוצה לפעמים לקנות, לפעמים אני קונה, אבל לרוב אני אוהבת להביא מהבית. אז הכנתי לי אוכל וגם אכלתי כבר ארוחת בוקר. תומס הוא בחרדות, כי הוא יודע שהוא עוד מעט הולך להישאר לבד בבית. וואי, איזה ריח טוב יש פה. של האוכל שלי. הנה, קודם כל שודה. אני יודעת שלא יפקו שלהם עד שמר, הנה במדיח. יש לי פה טופו צרוב עם פטריות, שאותם אני הולכת להכניס לתוך הפיצת קוסמים. נראה לי זה יצא נדיר. אוקיי, הרכבתי את שתי הפיצות שלי, עכשיו אנחנו נארוז אותן. וזאת הלאנץ' שלי. ונשאר לי רק למלא מים. וזהו. טוב, זהו, אנחנו נצא, אני אתקן אתכם כבר במגמה. טוב, הגענו למגמה, וזה בעצם מה שעושים במגמת קולנוע. אני צריכה לדבר בצ'אט, לא. עמית, בואנו. זה בעצם מה שעושים במגמה. מאכלים נפוצים בארוחת בוקר ישראלית. חביתה. איזה חביתה, סלט. חומוס. סלט ישראלי. גבינה. אנחנו בבלאג נהדר. אני צריך להפסיק לסרב. אה, אני מדברת. אבל מדברת. זה חולת נפש. אני מדברת, אתה רואה. אבל רגע, אני רוצה לעשות כזה, ככה את מי שעושים. קאט. כל תמיר עושה לך את כל הזמן. יואו, איזה אלם. וואו, וואו. אפשר להתאבל שם? כן. אנחנו אמורים כאילו להיכנס לשם, אבל אף אחד לא עושה את זה. אולי להיכנס לשיעור? עמית? אין דווקא. אפשרי? אומי ג'יקי. אומי ג'יקי. בו. אבל ש... היא לא נבהלה. היית אמורה להיבהל. חמאס פה ו... איזה לחבור. אני ועמית פה במשבר עצבים על המחשבים. אני פורשת את למגמת כדורסל. אנחנו עורכות, כאילו עורכות, אני עורכת. איזה ולוג זה? ולוג יום מגמה, זה מעניין. אוקיי, תקשיבו, זה בעצם המצב. עמית. היה. יש פה רק של פסטרה, חברות. אתה לא חייבים. וואו. איך? פה. אני רוצה לראות את הטרנזיט. אנחנו לא רוצים לראות את זה. רוצה לראות? תראי. תראי דרים, בגלל זה קורה, אתה תביא להם. תביא לנו? תביא להם? אוי, להם. נראה לי. אוי, למה עם מוזיקה אבל? נו, איפה את הג'ינג'ר? נו, אין מוזיקה, חכו רגע, רגע, חכו, חכו למוזיקה, חכו. הנה, אוקיי, תראו. אני לא... זהו, לא מראה לכם יותר. וואו, עכשיו אני אעשה לכם ולוג קולנוע. אוקיי, זה הוולוג. לא קראת לילדה? פה יש חדר, אני לא אפתח, כי אנשים אורחים, איך קראו לי מור? והנה כל החברים. הנה, אני הולכת. פה יש, תראי. לא, עשו רגע. עשו רגע. והנה עמית בואנו. והנה אנשים במגמה. מגמה יפה שלנו. אוקיי. טוק טוק טוק. והנה איתן. בא לאיתן. מה את עושה? מה את עושה? וואי וואי וואי. וואי. אתם רוצים להיות בבלוג של יולי מור? לא, אנחנו לא רוצים להיות בבלוג של יולי מור. וואו! תלכי פה. רוצים להיות בבלוג של יולי? כן, אומייגאד, איי בלוג. סתמר, עשרים על הבלוג של יולי. עכשיו, כאן יצא בבדיקה. וואו, כזה הכל בסדר. וזה הכניסה למגמה שלנו. איי בלוג של
follow, unfollowing, bitch, every week. וואו! היי, אתם חוב. היי, סתמון, איך יפה. Anyways. תקשיבו, רק עצבים במגמת קולנוע. בואי, נראה לי שאתה. כל הילדי סנטר והפשחלות. תודה רבה. בייגל. כל הפעם זה סנטר. אתם יודעים שאני דוגמנית? תראו, עכשיו זה... אני גאון. אתם יודעים שאני גם מכוננת? אני אראה לכם את... רגע. יסתה, אני אראה. לא כל כך. מישהו יכול לקנות לי קפה? וואי, לא. אימאלי. What the fuck? פעם. עמית, אנחנו רואות לרבות את הצורה. יולי! הרבות. לא, אני הבאתי אוכל. רגע, למה אי אפשר לראות פה? לא. כי את מסתירה את החול. אם את מסתירה פה, אז... אה, כדאי. לא. יולי, את לא עזרת. תראי, אני מקפיד את זה. אלדד, תגיד שלום לבק של יולי מור. מי? לבק של יולי. היי, שלום לבק של יולי. יש לך משהו להגיד? ידע, תראי מי יש לי. בלוג של יוטיוב? של יולי? כן. של מור. שיש לנו שתי תלמידות במגמה שקוראו להם מור. נכון, נורא מוזר. זה לא בסדר, זה לא בסדר. במקרה אחיות גם. אחת יש המשפחה שלה יולי. איך את יודעת שהם אחיות? למה זה נופל לי? יש לנו את השם. אז אתה לא אחיות. אבל מה הבלוג שאתה עושה? איפור וכאלה? בך. מה את עושה בבלוג? אני עושה בקולנועי. דוגמה לבן אדם. קיבלתי אלרגיה. ממי? טוב, אני אמשיך בבלוג שלי. וואו! מי עשה לך איק ילדה? מי נגע בך בכלל? איפה היא? לא, לא, היא מתחבאת בחוץ. משוגעת! וואו, וואו, זה הדבר הכי טוב שזה. זהו, אתם מציבים עם בייגל. מספיק. אם זה לא היה בבלוג של כל הבלוג הזה שעשיתי פה. טוב. איך עושים? כשאני חותכת, כשאני שמה כאילו את הכחול, ואז אני כאילו חותכת איפה שהכחול נמצא. את חיה? לא. מה זה, מה קרה? לא יודעת, זה פתאום נהיה. וואו, וואו! אנחנו פה ממשיכים לערוך מנקה בסרט, אבל אנחנו לא מראים לכם. ועמית עשה שם כתוביות. אני נולך. וואי, לא ראיתי. אה, הם חייבו על הסקטבורד. איזה מחכה. שירים גלי את הוואי. זה פשוט אחרתי באפה הגחולה. לא, לא. אה, שוגע, נוי אליי בו. אני חי. יאללה, יאללה, תצאי את התחילה. יש פה אנשים שאני לא ממש אוהבת. תמי אותי. אותך אני אוהבת, אבל. מי לא אוהבת? אותו ממש אני לא אוהבת. כנראה. ואותה אני אוהבת. את היחידה. לא אמרתי שאותך אני לא אוהבת. אמרתי שאותו אני לא אוהבת. ממש אמרתי. אה, אולי אפשר גם אני לא. כן? תמי, תמי. בואי נסתום את הפיר. טוב, אבל הוא צריך קושם. אתה מכוער, אתה פשוט הורס לה את כל הוולוג. אתה הורס לה את כל הוולוג כי אתה מכוער. בוא! זה פשוט יפה. אה. תלך לנירה, תלך לנירה. כן. זה מצלם? כן. זה לא עובד. אמרתי לך. זה צורך חזק. אתה יודע, אני עשיתי. אנחנו הולכות לקנות חטית חלבון. ייי. הפסקה מהמגמה. אז למרות שסיימתי בחצי, here we are, simple day, מלא כוח, אבל זהו, עבדתי סוער, אני הולכת פיט, שכחתי חולצה, אני כבר לא מתאמנת עם הגוזייה הזאת כי אני לא מרגישה לה בנוח, אבל מקסימום אני אשים את החולצה שלבשתי, אבל הגוזייה שלי, אני לא יודעת מאיפה היא, זה היה ג'ים שרק ואני כולי נפוחה כי אני מחזור, זהו, והצלחה לנו. לא התקנתי שעות, אבל... את עושה ולוג ולא אמרת לי! היי גייס. אתם בטח... אתם בטח מה זה עצובים? שלא הייתי בפרק. תספרי להם על המצב שאנחנו נמצאות בו עכשיו. אוקיי, היום ל"ג בעומר, ערב ל"ג בעומר. אין לנו חברים. אין לנו מה לעשות. אין לנו חברים. לי יש מלא חברים, פשוט לכם. נראות, בואי למקום שאת גרה בו. צריכת ללייק. Love your lips,
anyways, אז אם אתם לא הזמנתם אותנו למדורה שלכם, אתם מה זה מגילים, וחבל. המצלמה ממש מנוחלכת. עושים עליה פרינק. תוכל להתעורר כבר? עכשיו עושים תראו, זה אמר שלא עושים אני אראה לכם וואו הוא נדיר ותכף אנחנו נעשים אותו על האש ואחד זה מהמם, וואי זה צריך להשתיקים וואו זהו? נראה לי יואו, תראו יאללה, תעשי טייסט טסט אז לא משפיל וואי, שוקולד טסט, מה זה? לא, זה לא ל"ג בעומר. הלו. את מבלבלת עם פונדו. אוקיי, קראנצ'י. בוקר טוב. קרוסיות. בוקר אור לכולם. יום שני הוולוג. לא תכננתי להמשיך את הוולוג. זה הפך להיות גם מוולוג יום מגמה וגם וולוג ל"ג בעומר. וולוג ל"ג בעומר. אז היום יש חופש. ו... לא ציינו לכם אתמול בערב, כי לא תכננתי להמשיך את הבלוג, זה מה שאמרתי. סתם הלכנו לשבת בערב. הלכנו לשבת בבית קפה ואכלנו עוגת, איך אומרים? ביסקוויט עם טבעונית. בקפה גם סיפור שלך, מאוד נחמדה. אני לא מבינה את המחיר הזה של 40 שקל לקינוח. עכשיו, לא תגידו קינוח. כן, זה לא היה עכשיו איזה סופלגה. כאילו, כמו שאתם מבינים, עוגת ביסקוויטים. ככה. כזה גודל. אנחנו כנראה לתל אביב, כאילו אנחנו נוסעות כנראה לרוב הסיכון לתל אביב, אנחנו עוד לא יודעות והחלטנו אבל ההתלבטות היא מהמרקט או למשהו אחר, לא באנו לנסוע פשוט טבעוני אחר מה? יש מלא דברים יאללה, אני זורמת אפשר גם אנסטסיה, פשוט כאילו זה יקר אוקיי, טוטוריאל, כי כולם מבקשים אחרי ששמנו את השבה שלנו, ככה נראה, וואי, יצא לי יותר מדי שמיכה ואנחנו נוסיף מלא מים יש לנו את האחת שלנו, כל מי שעוד לא מכיר אותה, לא, זה בדוק שלי בערוץ של אלפא, שיחיתי מה שניסיתי מהטבעונות, די. אלפא, 3-4. אלפא! קיצר. שזה ריח של עוגת שוקולד, של שוקולית. האמת שהיא ממש בסדר, כי היא באמת ממש בסדר, זה אף פעם חימון טבעונית הכי טובה שטעמתי מהם. טעמתי את הבנין עוגיות ואת הקפה, הקפה מזעזע, את הבנין עוגיות, אני לא זוכרת כל כך, זה ממש ממש מזמן. שהיא כל כך מסמיכה את זה, חייבים מים חמים. עכשיו היא הולכת לשים מים רותחים, תכף תראו. אחרי שהוספתי מלא מלא מים חמים, זה המרקם שאני אוהבת. כל אחד ומרקמו. אוקיי, אנחנו שמים את השוקולד הזה כי יש סלמונלה בעולם. אז אני שמה לי בננה. פינאט בוטר. My favorite things in the world. סינמון. תודה. סליי! יאללה יאללה. כן, כי פשוט בחיים שלי לא טעמתי שיבולת שועל. טוב. אוקיי, אנחנו מרכיבים לנו ביס. אני לא כמו הילד, אני לא מעבירת. אני מרכיבה לי ביס מכל דבר. אוקיי? זה really hot כמוני. אני והילד התארגנו, ואנחנו החלטנו, אנחנו נוסעות כזה לסנטר ולדיזינגו ולשוק הקרמל וזה, כי לא היינו מלא זמן, ואז נחשו לאן? שלוש ארבעה ו... אנסטסיה! לא הייתי מלא זמן. עכשיו אנחנו נעשות טיק טוק. טוב, anyways, בואו נראה לכם פיט. גופייה של נויה אחותי משיין, ולקחתי לילד את הטייץ, אומרת, זה לא שלי, אבל זה הטייץ הארוך הזה מהעיתונים שאני הכי אוהבת בעולם. תורך! אה, לבשתי את זה גם ב... פסח. זה מהביגודית. שווה. ב... אנשים
שלנו. עכשיו אנחנו ירדנו בקינג ג'ורג' ועכשיו אנחנו הולכות לסנטר. ייי! ו... כל מי שרואה אותנו שיבוא להגיד שלום, כי אתם פשוט תראו את זה גם עכשיו. את יכולה להיות עם מלא זמן? את רוצה להביא את הקפה הטעים? את רוצה? יאללה. עכשיו זה קצת הליכה. לא נורא. לא, אז לא, בואי קודם. למה, בואי עכשיו, לא? כן, נראה. יולי! תראה להם את הקפה. חזק כמו החיים. אז החלטנו שאנחנו בסוף לא הולכות לסנטר, כי אנחנו זמנת לשוק הקרמה, עושה את הקרמה. תראו את נפגשנו. מה השמות שלכם? קדימה, תגידו. טל. ומאיה. ורוני. וגיא. נו, ואת מה הכי הדוקה שלי. באמת. היא מעריכה כל כך. עובד כאן איזה משלם. מועממות. אוי. אין מזל שאמרתי לכם לבוא בשביל האריזונה. נכון. אלה? אלה? אני יכולה לצלם אתכם? בואו, ברור, חובה. למה יש להם שמונה, נראה לי מאיזה סטודיו. חל. כמו חור. בואי נראה את האבד. בואי נראה את האבד. וואו, יולי, זה בול בשבילך. סליי. כן או לא? תקלו, יש פה מכונה. יש פה מכונה? כבר עשיתי את זה, אז תסבירי אז. אוקיי, מקבלים משקאות חלבון חינם של סויה. עונים על שאלון. לקחתי את הקרמל. עכשיו תראו. בדרך, תראו. מה זה מביא? הנה, ו... הפתעה. יאללה, בוא נעשה טייסט. בואו אנסטסיה. הביי. התחילו איתנו אנשים נאיזה 25, אם הוא כזה, את מהלפות שהתחילו אתכם פנים מול פנים או זה, ואז הייתי כזה, ואז הוא מציע להם, טוב, היינו אומרות, אני, ואז אלה כזה. זה היה ככה, אוקיי, רגע. אני אצלם, בסדר. תעשי כאילו עדו. אוקיי. נעים מאוד, אני אהיה זה. ואז הוא אומר, ואז היא אומרת כזה, אנחנו קטנות, וכזה, כמה קטנות. הייתי כזה, אנחנו קטנות, והייתי כזה, אנחנו קטנות 15. ואז הוא כזה, טוב, שיתנו. יולי, יכול להיות לי לראות כמו ילד בן שתיים. אני נרד לכם בת 18, אני כאילו... אני הייתי לתת את מי 16 וחצי. יש לך פטריות על החולצה. כן. הייתי לתת את מי גג 16 וחצי. אומייגאד. So weird. טוב, הנה אוכל, הגיע הילד במינה הקיש האהוב עליי בעולם הזה. אני נתת סלט פדה. נגמר. אפשר לארוז? אפשר לארוז? ממליצה? זה היה אדיר. טוב, אז כמובן ששוב שכחתי לעשות סגיר הסרטון, אבל זה היה הוולוג, אני ממש ממש מקווה שנהנתם כמובן. אם אהבתם, אז תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ. ולא, לא עשיתי קרקות, זה יפה. קרדיט לרומי ג'י קיי שמציירת לי זה כבר כמה ימים על היד ברצף, כי זה ממש יפה ואני חושבת את זה. היה לי ממש כיף לצלם את הוולוג הזה, ממש נהניתי גם ביום הספונטני הזה, כאילו מי ידע של ל"ג בעומר, זה דווקא חווייתי. אני מצטערת הכי בעולם, ומקווה שהיה לכם יום מדהים, או מאחלת לכם יום מדהים. זהו. Love you so much.